האם אתה מאמין בקסמים? כולנו היינו רוצים להגיע למצב שבו ניקח כמוסה אחת בלבד ונפתור את כל הבעיות. אבל במציאות זה לא בדיוק ככה. במציאות אנחנו צריכים מספר כלים כדי לפתור את הבעיה. אחד מהכלים החשובים זו בעצם התזונה שלך. ולכן בכל תהליך טיפולי, אם זה הליקובקטר פילורי או כל בעיה במערכת העיכול, חשוב מאוד לנטר את התזונה. וכל מי שמתחיל טיפול בהליקול מקבל ממני ייעוץ תזונתי אישי חינם בכל רגע שירצה. וכאן אנחנו נראה את הכסף.